נבאר בקצרה עד כמה המנהג שיש אצל יהדות מרוקו ועוד מדינות, שזה נקרא בבהילו, שהאשכנזים לא נהגו בזה, אבל כנראה המנהג הזה יסודתו בהררי קודש מלפני 1000 שנים. המנהג זה לפני ההגדה, אחרי שפורסים, עושים יח"צ, מרמים את הקערה, כל הקערה עם המצות, הכל, ועושים סיבובים מעל ראשי המסובים, מעל כל אחד ואחת, כמה סיבובים על הראש, וכולם אומרים בבהיל יצאנו ממצרים. אני ראיתי את זה בראשונה, לפני שנים רבות, לא ידעתי מה המקור, מה טעם המנהג הזה. וחשבתי לתומי שזה מנהג עממי בכדי שאנשים לא ירדמו, הילדים, זה זמן שמח, זה לוקח 15 דקות, לפעמים לפי המסובים. אחר כך ראיתי בספרו חיים לראש של הגאון המקובל, הפוסק, והיה חכם בשי, בכל ערי טורקיה, הרב חיים פלאג'י, אב בית דין של איזמיר, חי לפני 150 שנה, והוא כותב, יש פסוק בתהילים, חבב, המזמור חבב זה מזמור מאוד מאוד חשוב, כל פסוק ופסוק, בגלל זה היה הפרק שבו דוד המלך מדבר עם הקדוש ברוך הוא, מבקש למה אומרים אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב, ולא מזכירים אלוקי דוד. השם אמר לו בגלל שהם עמדו בניסיונות ואתה לא עמדת, והוא אומר בחנני השם מנסני, צרפה כליותיי וליבי, תנסה אותי גם. דוד המלך. רואים שכל המזמור הזה זה מזמור מאוד מיוחד, ובאמצע המזמור אומר דוד המלך, ארחץ בניקיון כפיי לסובבה את מזבחך השם. מה פירוש? אני רוצה לרחוץ בניקיון כפיי, אני רוצה לרחוץ את הידיים בניקיון, ואחר כך הסובבה את מזבחך, וכי עושים סיבובים על יד המזבח, הקפות, איפה? אומר רבי חיים פלאג'י, כמובן שזה רמז, הוא אומר המעלה הגדולה של הטקס הזה שעושים, שזה נקרא בבהילו, כאשר מסובבים את הקערה מעל ראשי כל המסובים, אנשים, נשים וטף, לפי הגדול לפי גודלו, קטן לפי קטנו וכולם. ועושים סיבוב, אבל לא מסבירים, שלא יודעים מה המקור. הנה המקור. הוא אומר שכל המינים שנמצאים על הקערה מהווים בעצם 10 ספירות עליונות, 10 ספירות של האצילות. השם האציל מעצמו, מאור אין סוף ברוך הוא, 10 ספירות. ואנו מצווים, על פי הקבלה, לסדר את הקערה בלילה. אף על פי שמרן בשולחן ערוך כתוב, יהי שולחנו ערוך מבעוד יום, בדרך כלל המצווה לערוך את כל השולחן יפה בערב פסח והשנה, היות שזה שבת, אסור לעשות את זה בשבת, עדיף לעשות את זה בערב שבת, ולאכול בשולחן אחר, אם אפשר. אבל את הקערה, למרות שעל פי ההלכה, גם את הקערה אפשר לערוך לפני כן, מבעוד יום. לא השנה, בשנה רגילה. אבל לפי הקבלה צריך לערוך את הקערה דווקא בלילה. כך שאחרי הרביעית יש גילוי של מוחין דגדלות, שמובהר בכתבי אריז"ל, וזה צריך להמשיך על ידי הקערה. בקערה יש 10 ספירות. יש 3 מצות, 3 מצות הם 3 ראשונות. הם ג' מוחין, שיש הקדוש ברוך הוא באצילות. ויש 7 שהם 6 מידות ומלכות. 6 מידות זה אנחנו שמים את הזרוע מימין, הביצה משמאל, ובאמצע המרור, באמצע, מתחת הזרוע והביצה. וזה לפי הקבלה מאוד מאוד עמוק העניין. הזרוע מיוחס לחסד,
וזה עיקר הזרוע, השם בזרוע נטויה, וכשהשם גילה, חשף השם את זרועו, זרוע קודשו, וגילה חסד ואהבה לעם ישראל, וזה בעיקר, צריך להתחיל תמיד קודם כל הזרוע בימין. חס ושלום, אם מתחיל בביצה משמאל, עושה קלקול. וזה בעצם הסדר. הסדר מתחיל עם סידור הקערה, לתקן ולהמשיך את 10 ספירות. אחר כך מרור, לפי הקבלה, זה לתקן את עץ הדעת, את מה שגרם החטא של הביא מוות לעולם, מרור בגימטריה מוות. צריך לתקן את זה, וזה בעצם, והם מררו את חייהם. המררו את חייהם, הרגישו שבא המוות, שצעקו על השם, לא יכולים, בא מים עד נפש. השם נתן לנו מצווה לאכול מרור ולעורר את זה. לעורר את הצער, שהסבל שסבלו אבותינו במצרים, ועל ידי המצווה ממתקים את זה, וזה הופך להיות המידה האמצעית, שזה נקרא בספר יצירה ברית באמצע. זה בעצם עושה את כל המשקל של החסד והגבורה, ובאמצע התפארת, שזה מצרף את הכל ונותן לזה, זה נקרא מידת אמת ליעקב. זה המחיר שבאבות, זה יעקב אבינו בגלל של מידת התפארת. צריך לכוון את זה. אחר כך יש מצד ימין למטה, יש חרוסת, שזה נצח, שזה עצם עם ישראל, שזה נצח ישראל לא ישקר, והכוח של עם ישראל, אפילו שהחרוסת מסמל את העתיד והלבנים, אבל עם ישראל עמד בתוקף, וגאון יעקב, ובנצח ישראל, וככה ניצחו. והשם נותן לנו כוח להמשיך עם הכוח הזה של ניצחון. ובצד שמאלי שמים את הקרפה, שזה הוד. ולמטה, באמצע, זה חזרת, שזה מה שאוכלים בקורח. וזה בעצם היסוד, מידת היסוד, שזה נמצא בפסוק בדברי הימים, שמזכירים בברך דוד, לך השם הגדולה והגבורה והתפארת והנצח וההוד, ככל בשמיים ובארץ. מידת היסוד זה כל התקללות, זה מקבל את כל המידות ביחד, וזה היסוד של הכל. ולכן צריך לכוון מאוד מאוד, ששמים את החזרת. וכורך זה באמת השלמות של הכל. בגלל שזה כורך, פסח, מצה, מרור ואוכלם ביחד, וזה הקערה היא חשובה, זה המלכות. עכשיו מה עושים? מרימים את הקערה מעל ראשי כל מסובבים, וצריך לכוון כל אחד ואחד, ככה אומר רבי חיים פלאג'י, שממשיכים ברכה ואורות מ10 ספירות לכל אחד ואחד באופן אינדיבידואלי. לא סתם שיושב על השולחן קערה, אלא קערה מעל ראשי אנשים, והם מקבלים מזה ברכה ואורות, ולכל השנה כולה. זה מסך האמונה, ובזכות זה נזכה לגאולה שלמה, ולמאחל לכל בית ישראל חג כשר ושמח.